היום, ועכשיו אני... רגע, מה זה? איפה כולם? לאן הם נעלמו? מה? מי זה? איפה? חייל! עמוד ישר! ישר אגב! כמו מכאן! ישר אוזניים! עצתה! אבל הרבה יותר נחמד. אווה! מה השם שלך, חייל? שם הרמיים מעולה. טולי! טולי! בלבולי! לאן את הולכת, חייל? אני חייבת למצוא את קן המתקן. אני חייבת. אני הגעתי במיוחד לארץ... אווה, ישר! ישר אגב! כמו מכאן! ישר אוזניים! עצתה! ילדים, מה אתם אומרים? Alegria de boió é curtir o verão.